מה שלומך? שלומי טוב. איך זה להיות המנצח של המקהלה? זה משהו. זה כיף, כי המקהלה נהייתה מעולה. ספר לנו קצת על זה. קודם כל, אני ניצול מקהלת תל מלים לעצמי. הייתי תלמיד בבית ספר. וקיבלתי את המקהלה לפני 7 שנים, אני חושב. ובשנים האחרונות היא הפכה להיות ליגה. ליגת על. מה התפקיד שלך במקהלה? מה את... זונה. השנה אני סולנית, אני בי"ב. איך ההרגשה להיות סולנית? וואו, מפחידה, כן. בעיקר שעכשיו יש לנו קונצרט, ואין מה לעשות שחולים. יכולה? כן, תמיד. מאוד מאוד כיפי, הייתה 50 שהגיעו השנה. בהתחלה היו בדאון, אבל הפתיעו במהלך השנה. ליגת על. ויש לנו קונצרט היום לפני נסיעה לגרמניה, לסיור של קונצרטים, ואנחנו שמחים ונרגשים, מקווים שיהיה טוב. מתרגש? כן. קוראים לי אסי. חתיך. תימני. גנב. יקרן. חבר. אמת. אסי. מגניב. אחלה. איזה מגמה קונה הכי הרבה? אם אני לא טועה, ג'אז. ואיזה מגמה קונה הכי פחות? מחול. איך הגעת לכאן? במקרה את האמת. לא היה בתכנון להגיע לכאן. ספר את המקרה. זה חבר הציע לי לבוא, לקחת את המקום. באתי לכאן, ראיתי את הילדים החמודים והנחמדים של תלמה ילין. נבהלתי, לא רציתי, אבל בסדר. שכנעו אותי בסוף. מה הכי מוכר? הכי מוכר? עוגיות, הקוקיס. כן? כן. אין ילדים. אין לי מי להיות פה, משעמם לי. תחזרו כבר מהפסטיבל. מאוד מתרגשים. ערב חשוב. כמה זמן? כן, יום, נכנס, רגע. כמה זמן אתם כבר מתכוננים? וואו, חצי שנה, מאוד עמוסה. אני אף פעם לא לחוץ. לא לחוץ אף פעם. לא לחוץ, אני בקול, בשקט, בנחמדות, אבל מחפש מקצועיות כל הזמן. בשביל מה הקרחת? בשביל הריקוד. לריקוד קוראים יצורים. הנה, אז אנחנו צריכים להיות יצורים. All you need is love. All you need is love.
נה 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 נה. All you need is love. Love. Love is all you need. Now, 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 now. No, now, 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 now. אני אעשה את העץ. No, no. בייסדרם. All you need is love. All you need is love. La pa la ba ba. All you need is love. Love. Love is all you need. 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 נגמר השיר.